באמת מקום של אהבת אדם. מקום שתמיד אפשר לבוא ולסעוד בו לנשמה. לחבר ולהיות חלק מקהילה. משפחה, חברים. להיות שייך לקהילה הופך אותי לבן אדם הרבה יותר תורם. בכל מעגלי החיים אפשר להמשיך ולהיבנות כאן. חברותה. זה בית. להתקרב. לאהבה. להתחבר. לעזרה, סיוע. חינוני, דתי, חרדלי, חרדי. אהבת חברים. זה משפחה. יש מקום לכולם. בשביל הבית שבנינו ובשביל ליצור מקום לאלו שבדרך הביתה. נהורה. העיקר הוא קירוב לבבות. והאר עינינו בתורתך, אוי ודבק ליבנו במצוותך. רק אנשים כמוכם וקהילות כמוכם וכמונו שנזכה להיות כלולים בתוכם מביאים גאולה. כל פעם שאני מגיע לפה אני מרגיש כאילו שאני נמצא עם נשמות גבוהות. ברגע שאתה נכנס לפה לנאורה, אתה נכנס למקום שהוא מלא בקדושה, והנשמה מרגישה את זה. אין מקום שזה יותר פשוט מכאן, מנאורה, לקיים את מצוות אהבת לרעך כמוך. פה זה קל. זה המפתח של באמת להיות מסוגל לראות את החבר יותר ממה שאתה רואה את עצמך. ולשמוע את הצעקה של החבר, לפחות כמו שאתה שומע את הצעקה שלך, או כמו שאתה רוצה שישמעו את הצעקה שלך. יהי רצון שאנחנו נזכה לראות כאן את הישיבה גדלה והולכת, וממלאת את כל העיר, ומאירה את העיר, ועוד ועוד, ונזכה לשבת כאן בכל פני העיר ככה, בחגיגה הזאת בשנה הבאה, ובשנים הבאות. אמן, כן יהי רצון. רבי שמעון בר יוחאי הבטיח שבזכות הזוהר נצא מהגלות ברחמים. אנחנו יודעים שהגלות האחרונה שאנחנו נמצאים בה היא בעיקר בגלל פירוד לבבות. כל הזוהר נכתב, אומר לנו רבי שמעון, בזכות החביבות, האהבה והקירוב. כלשונו, אנא בחביבותא תליא מילתא. כפי שאתם רואים פה בנאורה, מגיעים פה יהודים מכל המינים, מכל הסוגים, מכל המקומות. וכשהם מגיעים לכאן הם מרגישים הכי ממש מצד שורש נפשם בהשם אחד, כמו שאומר בעל התניא. אנחנו קוראים פה לכולם, דווקא בעת הזאת, שקירו לבבות כל כך נצרך, לבוא ולקחת אחריות במשימה הגדולה הזאת, בשליחות הגדולה הזאת, שנוכל יחד לזכות עוד ולהאיר ולחמם רבבות יהודים בתורה של אחדות.